אתה מנהל? כן. אוקיי, אתה חסון? כן. שאלה עליך. בבקשה. למה גנבתם את החומוס מהערבים? הם גנבו ממנו. אני מצרי. נו. למה גנבתם חומוס מהערבים? למה גנבת חומוס מהערבים? כן. מי אמר את זה? הערבים אומרים. שיגידו מה שהם רוצים. נו. איזה עדה אתה? ערבי. אתה ערבי? בדיוק. למה גנבתם את החומוס מהערבים? למה גנבנו? כן. לא גנבנו, אנחנו עושים יותר טוב משלהם. מה העדה שלך? איזה עדה אתה? אני מפרס. היי. מי המנהל פה? השאלה פה זה למה גנבתם החומוס מהערבים? למה מה? גנבתם החומוס מהערבים. יש ערבי שהגיש תלונה על... כן? לא, באמת, יש כזה תלונה במשטרה? לא. יש מישהו שנפגע? לא. ציג נפגע. מה לך הפרקליט? מה? הפרקליט. נו, איזה עדה? אני עיראקי, חבר'ה, אני עיראקי, והחומוס שלי, והערבים שלחו להזדהן. למה גנבתם החומוס מהערבים? שאלה קשה. תבוא יום אחר. איזה עדה אתה? תימנים? למה גנבתם החומוס מהערבים? אני ערבי. אני לא יודע לענות לך. אתה המנהל פה? רגע, יש לי שאלה עליך. למה גנבתם את החומוס מהערבים? לא גנבנו. מאז תמיד זה החומוס נמצא. זה מאז ותמיד? מקום המדינה פה החומוס נמצא. איזה עדה אתה? למה גנבתם את החומוס מהערבים? מה? למה גנבתם את החומוס מהערבים? החומוס זה של הערבים. ולמה גנבתם אותו? זה הבעל המקום? סורי. למה גנבתם החומוס מהערבים? למה גנבנו חומוס מהערבים? הוא ערבי. שתוכל לשלוח כדי שתוכל להוציא. מה הוא עושה? מה זה אתה? שאלה הוא שואל. שואל אותי למה גנבתם החומוס מהערבים. למה? אני לא גנבתי. כי הוא טעים. אז בגלל זה גנבנו להם. בסדר.